אוקיי, בואו נתמצת את הצהרת הסיכונים. המידע הזה לא מהווה תחליף לייעוץ השקעות שמתאים לצרכים של כל אחד ואחד מכם בפני עצמו. לי אין איזשהו רישיון לייעוץ השקעות והמכללה עוסקת בלימודי שוק ההון בלבד ולא מספקת שירותי ייעוץ והשקעות כהגדרתם בחוק. הנושא של השיעור ונושאים נוספים נלמדים בצורה מעמיקה בקורס ניהול פיננסי. במסגרת הזמן הקצוב, המידע שאנחנו נדבר עליו הוא מידע חלקי ולא מידע מלא, שלוקח את כל ההיבטים בחשבון. אז בואו נתחיל. אנחנו בעוד רבעון של ריבית אפסית, הפנסיה בדרך לרבע מהמשכורת, מכותרת אחרונה בעיתון כלכליסט. אנחנו רוצים לדעת למה והאם אנחנו יכולים ומה ניתן לעשות כדי שלא נהיה עניים בפנסיה. אז זה אני, למי שעוד לא מכיר אותי. ואנחנו מתחילים. קרן פנסיה. אנחנו נדבר בשיעור הזה על כמה עובדות. יש לנו 10 עובדות, אנחנו נעבור עליהן, ואני ככה רוצה לעשות איזשהו אישור קו, כדי שנבין. קרן פנסיה, בגדול, היא תוכנית חיסכון ארוכת טווח, כדי שבפרישה נוכל לקיים את עצמנו בכבוד. מה הרעיון? הרעיון, למשל, עובד שכיר, מפריש כל חודש אחוז מסוים מהמשכורת שלו, עושה את זה גם המעסיק של אותו עובד, והכספים מגיעים לקרן פנסיה, כדי שבבוא היום, כשנסיים לעבוד, למשל גבר בן 67, אישה בת 64, אז נוכל לקבל קצבה חודשית שתקיים אותנו עד סוף ימינו. זה ההיבט של המכשיר חיסכון של קרן הפנסיה, יש גם היבט של מכשיר ביטוחי. קרן פנסיה מבטח אותנו במקרים של אובדן כושר עבודה, אם חס וחל אנחנו יותר לא יכולים לעבוד בעבודותינו, אז קרן הפנסיה בעצם תשלם לנו קצבה, נגיד עקב תאונה או משהו כזה, ואנחנו לא יכולים לעבוד בעבודה שלנו, וגם במקרה מוות חס וחלילה, שאם עמית בקרן הפנסיה נפטר לפני פרישתו, מה יהיה על המשפחה שלו ועל ילדיו, הם יוכלו לקבל קצבה חודשית כזו או אחרת, תלויה בכל מיני דברים. בואו נדבר על עובדה שנייה. אנחנו מדברים על שוק שמגלגל מיליארדים על גבי מיליארדים של כספים. אנחנו מדברים שנכון לאמצע החודש, לאמצע 2015, 203 מיליארד שקלים בקרנות הפנסיה החדשות. כלומר, זה וכל חודש 2 מיליארד שקלים שהציבור מפקיד לקרנות הפנסיה. אם נעשה חישוב מהיר, זה יוצא משהו כמו חצי מיליארד שקל בשבוע. למי הכסף הזה מגיע? מי הגופים הגדולים? מי השחקנים הגדולים? השחקנים הגדולים הם מנור המבטחים, מגדל, כלל ביטוח, הראל, הפניקס והאלון, ויש גם שחקנים אחרים נוספים. שוק שמגלגל המון כסף. קצת רקע, מה זה קרן פנסיה ישנה וקרן פנסיה ותיקה? אז בשנת 1995, נעשתה חלוקה בין קרן פנסיה ותיקה לחדשה. עד 1995 הייתה חגיגה גדולה. מה זה אומר חגיגה גדולה? זה אומר שבכל מיני קומבינות או כל מיני צורות כאלה אחרות, מי שהיה לו פנסיה היה יכול לעשות קומבינות כאלה, אם נגיד היה לו שכר ממוצע של 5,000 שקל כמעט ברוב השנים שהוא עבד, היה יכול על ידי כל מיני טריקים להגדיל את השכר שלו בפרישה, למצב שיהיה לו שכר הרבה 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 יותר גבוה, שיהיה לו קצבה בפנסיה הרבה הרבה יותר גבוהה מ-5,000 שקלים, כמובן שמבחינת אותו חוסך זה מצוין, אבל זה מאוד מאוד רע מבחינת קרן הפנסיה ומבחינת עמיתים אחרים, כי מישהו יצטרך לשלם כסף לאותה חגיגה, וקרנות הפנסיה עמדו בסכנה של התמוטטות, עד כדי כך שהתמוטטות שהם לא יוכלו לשלם כסף לעמיתים שלהם, ולכן נוצרו הקרנות פנסיה החדשות ב-1995, אני מדגיש את השנים, כדי שכל אחד יעשה את החישוב ומתי הוא התחיל לעבוד, וכנראה איזה קרן פנסיה יש לו. הקרנות פנסיה החדשות שקמו, נגמרה כל החגיגה, ויש בקרנות האלה שני עקרונות. עקרון הראשון זה שחוסך יקבל לפי מה שהוא הצליח לצבור בימי עבודתו, והעיקרון השני זה שאין הבטחת קצבה, ואני רוצה רגע להסביר מה זה כוונה שאין הבטחת קצבה. עובדה 4, תוחלת החיים העולה, והריבית הנמוכה
פוגעים בפנסיה. אני עוצר רגע, רוצה לבדוק אם יש בינתיים שאלות שלכם, אנחנו כבר ממשיכים. מישהו פה כתב לי שלא שומעים. אני מקווה שזה כבר נפתר. האם אתם מצליחים לשמוע אותי? אוקיי. אז אנחנו נמצאים בעובדה מספר 4, תוחלת החיים העולה והריבית הנמוכה פוגעים בפנסיה. בואו נדבר על הכותרת הזו שהתפרסמה בוויינט, והיא הולכת ככה, כל שנה של עלייה בתוחלת החיים מורידה 5% מהקצבה של הציבור. זאת אומרת שאם למשל מישהו היה צפוי לקבל בפנסיה נגיד 10,000 שקלים, ותוחלת החיים עד שהוא פרש, נגיד בחור בין, לא יודע מה, 30-40, עד שהוא פרש לפנסיה, תוחלת החיים עלתה בשנה, הוא לא יקבל את הקצבה שלו, את ה-10,000 שקלים, אלא יוכל לקבל 5% פחות, יוכל לקבל 500 שקלים פחות, ומה אם קיים תוחלת החיים תעלה בשנתיים ובשלוש ובארבע שנים, ובחמש ובשש שנים, הפנסיה שלנו הולכת להצטמק. עכשיו, למה בעצם יש קשר בין תוחלת החיים, בין עלייה בתוחלת החיים לפנסיה? הסיבה הזו הסיבה הבאה, אנחנו מפרישים כל חודש מהמעסיק שלנו סכום מסוים לפנסיה, ואת אותו סכום כשאנחנו פורשים לפנסיה, לוקחים את כל הסכום הצבור, ומחלקים אותו באיזשהו מספר, למספר קוראים מקדם המרה, אבל פחות חשוב השם שלו. המספר הזה תלוי בתוחלת החיים, ככל שתוחלת החיים תעלה, ותוחלת החיים מן הסתם עולה, כי אנחנו נמצאים בחברה מערבית, במדינה מערבית מפותחת מבחינת רפואה, ותוחלת החיים הולכת ועולה. ככל שתוחלת החיים הולכת ועולה, הסכום שהצלחנו לצבור בפנסיה, צריך לקיים אותנו ולהחזיק אותנו על יותר ויותר שנים. מה שאומר שכדי שקרן הפנסיה לא תגיע לאיזושהי חדלות פירעון, אנחנו כל שנה נוכל לקבל סכום כסף קטן יותר, בגלל אותה עלייה בתוחלת החיים. למה הריבית משפיעה על הפנסיה? אז מה שאתם יכולים עכשיו לראות בגרף הזה, אתם יכולים לראות חלוקת נכסי קרן פנסיה חדשה, לפי קבוצות, נכון לאפריל 2015. במה בעצם קרן הפנסיה שלנו משקיעה? קרן הפנסיה שלנו משקיעה במניות, באגרות חוב ממשלתיות, באגרות חוב קונצרניות, פקדונות, הלוואות, קרנות נאמנות שחלק ממנייתיות וחלק מהן. קרנות של אגרות חוב, אג"ח מיועדות, שזה הטבה שיש לקרנות פנסיה, זה אגרות חוב ש-30% מקרן, מהכספים של קרן הפנסיה מושקעות באגרות חוב בצועה מובטחת של 4.86%, ואם אנחנו נעשה חלוקה גסה יותר, כדי לראות במה קרן הפנסיה משקיעה, אז לקחתי את אותו תרשים, ואני מראה לכם שבאגרות חוב ממשלתיות, תסתכלו פה על האזור של ה-32%, אוקיי? פה. באגרות חוב ממשלתיות מזומנים, אגרות חוב קונצרניות, פקדונות והלוואות, קרן הפנסיה שלנו משקיעה לא מעט כסף, וכמעט כל מה שרשום פה, כל מה שמוקף בעיגול, הוא משהו שרגיש לריבית במשק. אגרות חוב למשל, ופקדונות והלוואות רגיש לריבית במשק. מה הכוונה רגיש לריבית במשק? אז בואו רגע נסתכל בתוחלת החיים, בואו נסתכל רגע בריבית בנק ישראל, ריבית בנק ישראל, ותסתכלו רגע על האזור שמ-2011 ועד עכשיו, כלומר אני מסתכל בערך על האזורים האלה, שאני רואה שהריבית של בנק ישראל הולכת ויורדת, ואני רוצה שביחד נסתכל ונראה את השקף הבא, תזכרו את הירידת ריבית, ותראו מה קורה בעצם לאגרות חוב, מה קורה לתשואה לפדיון של אגרות חוב לא צמודות, לקחתי בריבית קבועה לחמש שנים, ואתם יכולים לראות שהתשואה הולכת ויורדת, ככל שהריבית יורדת, כלומר, אגרות החוב שקרן הפנסיה בגדול משקיעה סדר גודל של 30% מהכסף לאגרות החוב, אגרות החוב
נותנות תשואה שהולכת ויורדת, הולכת וקטנה עם הורדת הריבית, ואנחנו בעצם נוכל פחות כסף לחסוך ולצבור בפנסיה. הרי מה הרעיון? הרעיון הוא שאנחנו נותנים לקרן הפנסיה כספים מדי חודש, ומה היא עושה עם הכספים? היא משקיעה אותם, משקיעה אותם בשוק ההון, משקיעה אותם במניות ובאגרות חוב. ואם התשואה של אגרות החוב הולכת ויורדת, כמו שאנחנו עכשיו נמצאים בסביבת ריבית מאוד מאוד נמוכה, אז אולי כל התחשיבים שקרן הפנסיה עשתה על הנחות מסוימות של ריבית כזו או אחרת, הן הנחות לא נכונות, ואנחנו בעצם הולכים לאכול אותה בצורה מאוד רצינית בפנסיה. בואו נסכם את הכל במשפט אחד, בעובדה 5, אוקיי? שגם מי שלא בטוח שהיה איתי בכל ההסברים, ידע ויזכור את הדבר הבא. דור שלם של עניים הולך להיות בפרישה. בתוכנית המערכת של מיקי חיימוביץ' שחייבים לראות אותה, אומר יושב ראש ארגון המתכננים הפיננסיים, אזרח ממוצע בישראל יגיע לפרישה עם 35% תחלופת שכר. זאת אומרת שאם הייתה לי משכורת של 10,000 שקלים בחודש, אני אצטרך לקיים את עצמי ב-3,500 שקלים, וזו בעיה אמיתית. איך בן אדם משכר של 10,000 שקלים יוכל להיות עם 3,500, או עם הכתבה האחרונה שהייתה בכלכליסט עם 2,500 שקלים? זה מצב שהוא מצב רע מאוד, ואפשר לעשות הרבה דברים. אנחנו, כל אחד מאיתנו, יכול לעשות הרבה דברים כדי למנוע אותו. אני כבר הולך לספר לכם על איזה דברים, רוצה רגע לבדוק אם יש איזה שהם שאלות. אוקיי. עובדה 6. הבדל קטן בתשואה, הבדל ענק בפרישה. אני מציע שאם יש לכם איזה משהו שאתם יכולים לעשות צילום מסך או לרשום לכם על איזשהו דף קטן, הבדל קטן בתשואה, הבדל ענק בפרישה. שימו לב מה עשיתי. לקחתי את קרנות הפנסיה הגדולות ביותר בחמש השנים האחרונות, חם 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 מהתנור עכשיו, ובדקתי את הקרן שהצליחה לעשות את התשואה הגבוהה ביותר הממוצעת השנתית בחמש שנים האחרונות, שקרן ב' הצליחה לעשות 8.64% וקרן א' הצליחה לעשות רק 6.66%. זה אולי לא נראה לנו איזשהו הבדל גדול, כאילו בסדר, זאת אומרת 2% הבדל, אבל 2% הבדל, מה אני כבר אעשה, מה אני אתחיל לעבור קרן פנסיה? קודם כל התשובה יכולה להיות כן. היום משרד האוצר מאפשר לכל אחד ואחד לעבור קרן פנסיה בלי שום עלות כלשהי בדרך. אפשר בכיף לעבור קרן פנסיה ולך לקרנות החזקות. אבל המשקיע פשוט אומר לעצמו, בסדר, נו, אז הקרן שלי השיגה 2% פחות. האם זה באמת כזה קריטי? ואני רוצה להראות לכם שכן. בטבלה הבאה אנחנו הולכים לראות את השפעת התשואה השנתית הממוצעת על הסכום הצבור שיהיה לנו ועל הקצבה החודשית. עכשיו, מה ההנחות שעומדות מאחורי הטבלה? לקחתי כדוגמה גבר שהתחיל לחסוך לפנסיה בגיל 30, יש לו שכר חודשי של 10,000 שקל בחודש, משלם 100% דמי ניהול מקסימליים, עוד מעט נדבר על הדמי ניהול, והוא מפריש 20% מהמשכורת שלו, הוא והמעסיק שלו, מפרישים ביחד 20% מהמשכורת שלו באופן רציף עד לפרישתו מהעבודה. תסתכלו רגע על המספרים המטורפים. בצורה של 4% בשנה, הסכום הצבור יהיה 1,600,000 והקצבה החודשית תהיה 6,700 שקלים. שוב, בכל מיני הנחות שהן לא כל כך ריאליות, כי הרי לפני רגע ראינו שהפנסיה שלנו הולכת להיות 30% או 35% או 25% מה שקיבלנו. אבל בואו נניח שאלה כרגע המספרים, כי זה מה שמספרים שנתונים במחשבונים פנסיונים. בצורה שנתית ממוצעה של 6.66%, הסכום הצבור כבר מגיע ל3,000,000 שקלים, או לקצבה חודשית של 12,000 שקלים, ובצורה שנתית של הקרן הטובה ביותר, של 8.64%, בהנחה והיא תשמור על הצורה הזו, הפנסיה הצבורה, הסכום הצבור יהיה 4,800 שקלים, והקצבה החודשית תעמוד על 19,560 שקלים בחודש. זה יוצא משהו מאוד אבסורדי, שאם אנחנו נוכל ונדע לבחור את הקרן פנסיה טובה, או נוכל לנהל אותה בצורה נכונה, אנחנו נוכל בפנסיה שלנו להשיג אולי קצבה שיכולה להיות יותר גדולה, או פחות אותו דבר, מהקצבה שאנחנו אמורים היינו לקבל.
אני רוצה רגע לראות אם יש שאלות שלכם. בואו נעשה רגע איזשהו סקר קטן ברשותכם. אוקיי, שלחתי לכם סקר קטן. אני עוד שנייה, אתם תראו אותו. אוקיי, סקר שואל מה גודל חשבון המסחר שלי בארצות הברית? יש ארבע תשובות, בין 1,000 ל-3,000, 3,000 ל-7,000, 7,000 ל-10,000 ומעל 10,000. בואו ניקח לעצמנו עוד איזה 10 שניות כדי לענות עליו. תשע, שמונה, שבע, שש, חמש, ארבע, שלוש, שתיים, אחת. אנחנו סוגרים ברגע זה את הסקר, ומה שאני רוצה ברשותכם זה להראות לכם את התשובות של הסקר. שימו לב, לכמעט 60% מאיתנו יש חשבון מסחר בארצות הברית בין 1,000 ל-3,000 דולר. כלומר, לרוב הנוכחים, לאחרים גם יש חשבון בין 3,000 ל-7,000, 20%, 9% בין 7,000 ל-10,000, 13% מעל 10,000 דולר. עכשיו תראו את האבסורד שיש לנו. פתחנו חשבון רובנו בין 1,000 ל-3,000 דולר, ואנחנו באמת משקיעים בו מאמץ כדי שנוכל להכניס ממנו כסף בניתוח טכני והכנסה חודשית נוספת, שזה מצוין ופיצוץ לגמרי. ואנחנו כמעט לא משקיעים זמן ומאמץ בכספים הכי גדולים שיש לנו בחיים. לא 1,000 עד 3,000 דולר, אלא עשרות ומאות אלפי שקלים, ויש גם כאלה עם מיליוני שקלים, בכספים שמנוהלים בפנסיה ובכספים שמנוהלים בהשתלמות. אנחנו לא משקיעים בזה זמן, אנחנו לא רוכשים את הידע הנכון, אנחנו לא יודעים בכלל לדבר עם סוכן ביטוח שיכול לסבן אותנו מפה עוד הודעה חדשה. אנחנו לא מתמקחים בכלל על דמי ניהול, ולא יודעים בכלל איזה דמי ניהול אנחנו משלמים. תסתכלו, תראו מה זה פה במספרים האלה. אוקיי, בואו נסתכל בעובדה הבאה. עובדה 7, תזכרו אותה טוב טוב. משבר בשוק ההון שווה פגיעה בפנסיה. אם שוק ההון נופל, הפנסיה שלנו מתמוטטת. לקחתי את 5 הקרנות הטובות ביותר בזמן משבר הסאבפריים, אני מדבר בעיקר על שנת 2008, לא רשמתי פה את השמות שלהם, אבל אתם יכולים לראות שהקרנות כולן נפגעו. יש קרנות שנפגעו ב-8% ויש קרנות שנפגעו ב-17%, וזה בממוצע. מה הכוונה? איך זה משפיע עליי? תחשבו שבשני אופנים. קודם כל נגיד, ולא יודע, ציפיתי לקרן פנסיה של קצבה חודשית של 10,000 שקלים והגיע משבר, אז לא יהיה לי 10,000 שקלים, יהיה לי 17% פחות, יהיה לי 8,300 שקלים. למה? כי הייתי עם הפנסיה שלי במשבר בשוק ההון. תחשבו על מישהו שבדיוק בסוף המשבר היה אמור לפרוש מעבודתו. הוא במשבר אחד בשוק ההון, טק, הוריד לעצמו את הפנסיה ב-20%. עובדה 8, המשבר הבא בפנסיה הולך להיות הרבה יותר חמור מהקודם. אם אתם מסתכלים על השקף הזה, אז זה לא עבודה שלי, זה עבודה של משרד האוצר. הם ראו שבאמת באופן ממוצע במשבר 2008 קרנות הפנסיה הפסידו 11%, דרך אגב פנסיה השתלמות מבחינתי, מבחינת כספים מנוהלים בשוק אותו דבר, ובמשבר הבא קרנות הפנסיה הולכות להפסיד באופן ממוצע משהו כמו 16%, כלומר אם אנחנו לא נהיה בקרן פנסיה הנכונה, ואם אנחנו לא נדע איך לנהל אותה כמו שצריך, אנחנו הולכים להפסיד הרבה מאוד כסף. עובדה 9, מאוד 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 חשובה. דמי הניהול שאנחנו משלמים פוגעים לנו בפנסיה ואפשר להוריד אותם. אני רוצה רגע להסביר ברשותכם על דמי הניהול שיש בפנסיה. קיימים שני דמי ניהול עיקריים בפנסיות, הפקדות וצבירה.
מה זה הפקדות? הפקדות זה אומר שכל פעם, כל חודש אני מפקיד כסף לקרן הפנסיה, יכולים לקחת לי מאותה הפקדה עד 6%. על מה? על כלום, רק כי שמתי אצלם כסף. שמתי נגיד 1,000 שקלים בחודש בקרן הפנסיה, 6% מזה כבר טק לוקחים לי את זה. מה זה דמי ניהול הצבירה? דמי ניהול הצבירה המקסימליים זה 0.5%. הם בעצם אומרים את הדבר הבא. בואו נעשה את זה פשוט. בכל שנה אני מצפה שסכום הכסף שהצלחתי לצבור לפנסיה ילך ויגדל, כי מן הסתם אני מפריש משנה לשנה, עוד מחודש לחודש, עוד ועוד כספים, והכספים האלה, בתקווה שהקרן יודעת מה לעשות בשוק ההון, הכספים האלה ילכו ויגדלו. נגיד שהצלחתי לצבור 100,000 שקלים, אז בסוף שנה, 0.5% מזה הולכים לקחת לי דמי ניהול. כלומר, משתתפים איתי בעצם בסכום שהצלחתי לצבור, לא משנה אם קרן הפנסיה עשתה רווח או לא עשתה רווח, בכלל לא משנה. נתתי לכם פה דוגמה, גבר שצבר כ-200,000 שקלים בפנסיה, שזה סביר לחלוטין, והפקיד בשנה האחרונה סכום של 30,000 שקלים, זה גבר בתחילת דרכו, ישלם באותה שנה כ-3,000 שקלים דמי ניהול בקרן הפנסיה. 3,000 שקלים. שאלות שלכם עד לכאן? אוקיי. אני רואה שיש איזה כמה שאלות פה. אם קורסים, אז מה קורה עם הכסף שמושקע שלנו, שאנחנו צריכים לקבל סוג של בונוס בשנה הלוואי, פנסיה ותיקה אמורה להיות פחות פגיעה? התשובה היא שכן ולא, היא אמורה להיות פחות פגיעה, אבל גם הקצבה החודשית של פנסיה ותיקה חשופה לתנודות בשוק ההון. כן, זה מידע חשוב מאוד, מי הקרן שבדקת ועושה הכי הרבה, זה דברים שאני חושף בקורס של הניהול הפיננסי, פה אני לא עושה את זה, אני פשוט לא רוצה להתחיל להכפיש ולהעליז קרנות כאלה ואחרות. אוקיי, בואו נסתכל רגע על דוגמה להשפעת הורדת דמי ניהול. לקחתי בדוגמה אישה בת 40, הצליחה לצבור עד היום בפנסיה 250,000 שקלים, המשכורת החודשית שלה 10,000 שקל בחודש, והיא אחת שמבינה בשוק ההון ובפנסיות, והיא לא משלמת את דמי הניהול המקסימליים, היא משלמת דמי ניהול יחסית סבירים, 0.33% על הצבירה, 3.5% על ההפקדה, והיא יורדת לדמי ניהול שהם קצת יותר נמוכים, שזה יכול לראות במבט בעין, אוקיי, מה כבר הדמי ניהול האלה יכולים לעשות? שימו לב שסכום החיסכון המצטבר שלה בפנסיה הולך לגדול ב-33,000 שקלים, וזה בטלפון אחד שהיא יכולה לעשות. ממש בצורה קלה בטלפון אחד. בואו נסתכל על עוד מקרה, על גבר בן 30. גבר בן 30, צבירה קיימת 100,000 שקלים, משכורת חודשית, יש לו משכורת של 8,000 שקלים בחודש. דמי ניהול קיימים, הוא משלם היום את דמי הניהול המקסימליים. למה? כי הוא בחיים שלו לא דיבר עם קרן הפנסיה, ולא דיבר עם סוכן פנסיה, ולא הסתכל אף פעם בתפסים, או שיש לו איזושהי קרן פנסיה שהוא פעם פתח והיא לא פעילה, וקרן אחרת חדשה, זה מה שהוא משלם. אם הוא יצליח לרדת לדמי ניהול של 2% ו-0.25%, הוא הולך לחסוך לעצמו בפנסיה עוד סכום של 175,000 שקלים יותר. ממש בטלפון אחד. אני רוצה רגע לשאול, לראות אם יש שאלות. שי, עוד מעט אני אסתכל מה אמרת שזה אמור לתת 1,800. שואלים אותי איך אפשר לקבל את דמי הניהול האלה בקרן הפנסיה, אז תראו, אם אתם כבר הולכים לדבר עם הסוכן פנסיה שלכם או עם הקרן פנסיה, אני ממליץ לכם לנסות ולבקש, תרשמו לכם 2% מהפקדות ו-0.25% מהצבירה. אני נותן את ההטבות האלה לכל מי שלומד בקורס ניהול פיננסי. אני לא אגיד לכל מי שלומד, זה כמובן תלוי בעוד כל מיני פרמטרים נוספים, אבל האפשרות הזו של דמי הניהול האלה, ואפילו יותר נמוכים, 2% ו-0.2%, הם הטבות שכל מי שבוגר של ניהול פיננסי מקבל אותם. אני חושב שאתם יכולים לנסות
לקבל אותם גם כן, ונכון, יש פה הערה שהיא מאוד מאוד נכונה, במקומות עבודה מסודרים, דמי הניהול נמוכים יותר, זה נכון, ככל שיש לכם גוף גדול יותר מאחוריכם, אתם יכולים לשלם דמי ניהול ממש נמוכים יותר, זה הכל תלוי בעוצמה ובכוח, אבל אני רוצה לומר לכם שציבור שלם משלם את דמי הניהול המקסימליים, ועוד ציבור שלם וגדול משלם דמי ניהול מאוד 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 גבוהים, שזה לא רק קרן הפנסיה מרוויחה מהדמי ניהול, אלא זה כמובן סוכן הביטוח, וסוכן הביטוח מן הסתם עושה עבודה ולא ירצה לפגוע בפרנסתו, ולכן אני לא יודע כמה מוטיבציה תהיה לו להוריד את דמי הניהול שאנחנו משלמים. כן, את הדמי ניהול האלה של ה-2% ו-0.25% ו-0.2% הם יותר מתאימים למי שאין לו איזשהו גב גדול מאחוריו ויכול לקבל אותם למשל דרך מכללת פסגות. בכל מקרה בואו נסתכל עוד דוגמה, גבר בן 25, התחיל לעבוד, המשכורת החודשית שלו זה 9,000 שקלים בחודש, דמי ניהול קיימים 6% ו-0.5% ודמי ניהול חדשים כשהוא יורד ל-2% ו-0.2% בצורה מדהימה מצליח להגיע לסכום חיסכון של 246,000 שקלים יותר בפנסיה. כמובן שאפשר ככה להמשיך ללכת, אם אתם רוצים לראות מקרה ממש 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 קיצוני, אז זה בשקף הבא, הייטקיסט בן 25, סיים ללמוד, הלך להייטק, משכורת חודשית של 16,000 שקלים, דמי ניהול קיימים מקסימליים, קשה להניח, אבל נניח שדמי ניהול מקסימליים, וסכום החיסכון, סכום החיסכון הוא 387,000 שקלים. אוקיי. עובדה 10. עובדה 10, סוכן פנסיה, קפדהו וחשדהו. דוח האוצר חושף, כתבה מתוך העיתון, השקרים שמספרים סוכני הפנסיה. לראשונה אחרי שנים ביצע אגף שוק ההון ביקורת ממוקדת על 20 סוכני ביטוח פנסיוני. התוצאה, פירוט השיטות שבהם הסוכנים משקרים לחוסכים לפנסיה ומעבירים אותם למסלולים לא כדאיים. סלינגר על סוכני הביטוח מסתירים מידע מלקוחות, מציגים את עצמם בניגוד לחוק כאובייקטיביים ומציגים דמי ניהול שגויים. בראייתי, כל אדם שבא לדבר היום עם סוכן פנסיה צריך להקשיב למה שהוא אומר, וצריך לקחת גם בערבון מוגבל את הדברים שהוא אומר. יש הבדל בין סוכן פנסיה לבין יועץ פנסיוני. יועץ פנסיוני אמור להיות אדם אובייקטיבי. תכנים שאני אדבר עליהם אמורים עד כמה שניתן להיות תכנים אובייקטיביים. אני לא ארוויח כהוא זה אם אתם תפתחו קרן פנסיה במקום כזה או מקום אחר. סוכן פנסיה זה כבר סיפור אחר. תלוי איזה הסכמים יש לו, עם איזה קרנות פנסיה. צריך לקחת את הדברים בערבון מוגבל, רצוי להבין על מה מדברים. זה, הייתי בכנס האגודה לכלכלה ממש לפני יומיים, וקיבלתי חוברת עם ממש מחקר אחרון שהתפרסם שם, וממש מחקרים מראים על הקשר בין אוריינות פיננסית לחיסכון לפרישה. נמצא כי בעלי אוריינות פיננסית חושבים יותר על הפרישה, מחזיקים בתוכניות פרישה טובות יותר, מודעים למתרחש בחיסכונם, ומתייעצים עם מומחים במקום להסתמך על עצות של חברים. אני מסתכל רגע בשאלות שלכם, זה פלילי ולמה לא מטפלים בזה? שאלה מצוינת, שאלה מצוינת. לא יודע למה לא מטפלים, שאלה טובה מאוד. הפנסיה של אפיקי השקעות, מניות, אג"ח, אז כן, שליש, האם יש לי אפשרות לבחור איפה תושקע הפנסיה שלי? התשובה היא כן. אני חושב שזאת הפואנטה העיקרית. אנחנו יכולים לנהל את המנהלים. אנחנו יכולים להחליט איפה הכסף שלנו יושקע. אנחנו יכולים להחליט במשברים, אם אנחנו רוצים להיות ברכיבים סולידיים, שזה אגרות חוב, ובמצבים של גאות בשוק, אנחנו יכולים להיות במצבים שהפנסיה שלנו תהיה במניות. אנחנו יכולים לנהל את קרן הפנסיה, וזה בעצם כל המהות של מה שאני מנסה ללמד בקורס, איך לדעת לנהל את קרן הפנסיה בצורה נכונה, כדי שנוכל להשיג בפרישה פנסיה הרבה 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 יותר גבוהה. גבר בן 25, שואלים אותי איזה מסלולים כדאי לו לבחור, ההנחה היא שגבר בן 25 אמור לבחור במסלולים מנייתיים, כי לאורך זמן ההנחה היא שהשוק עולה, והוא צריך לפצות על עצמו, על אובדן הקצבה שתהיה לו. כלומר, הנקודה היא כזו,
ככל שאני אקח על עצמי עכשיו יותר סיכון בפנסיה, אני אשקיע ברכיבים שהם יותר מסוכנים, כלומר מניות וכדומה, התשואה על הכסף שאני אפקיד תלך ותגדל, ואז הסכום הצבור שלי ילך ויגדל, ואז הפנסיה שלי, הקצבה שלי תלך ותגדל, כי חלקו את זה באיזשהו מספר, אבל אני אצליח לצבור יותר, אבל אליה וקוצבה. אני אהיה במסלול יותר מסוכן, אז בתקופות הבסדר אני אהיה מצוין, ואז יגיע המשבר בשוק ההון, ואז אני יכול לאכול אותה בצורה מאוד מאוד רצינית, ובעצם להגיע לנקודת האפס. אנחנו לא מתכוונים להתחיל לעשות מסחר day trade, או מסחר swing על קרנות פנסיה, וכל איזשהו נר היפוך שאנחנו רואים בגרף להתחיל לצאת מקרן פנסיה ולהתחיל להיכנס. זה לא נכון לעשות את זה, קרן הפנסיה לא יכולה להגיב באותו רגע, ברגע שאתם מעבירים את הכספים מרכיב לרכיב, וזה גם די מטורף להתחיל לטרטר את עצמכם עם הדברים האלה. מה שכן אפשר לעשות, אפשר לדבר על איזשהו מודלים של ארוכי טווח, שאני אולי אזכיר עוד מעט את אחד המודלים האלה, ולראות איך אפשר, כן, לעשות פנסיה הרבה הרבה יותר טובה. אוקיי. תראו, אני למשל, מה אני אוכל להשיג אם אני נרשם לקורס? אני בקורס הולך לדבר על אסטרטגיה לניהול השקעות ארוכת טווח. אני לא יכול להבטיח לאף אחד מכם שום דבר, זה תהיה נוכלות מצידי. אני כן יכול להגיד לכם שב-20 שנים האחרונות, האסטרטגיה שאני משתמש בה, והאסטרטגיה שאני משקיע בה את הכספים שלי של הפנסיה ושל ההשתלמות וקופות גמל, ואת הכספים של אשתי ואת הכספים של המשפחה, אני שם את הכסף שלי באסטרטגיה שב-20 שנים האחרונות הצליחה להקות את מדד היחוס ומצטבר ב-210%. זה על קרן פנסיה ועל קרן השתלמות, כן, ועל תעודות סל, וזה גם יכול להיות על מניות. מה זאת אומרת הצליחה להקות ב-210%? תחשבו על זה שזה הבדל בין, לא יודע מה, פנסיה שתהיה לי בפרישה של 10,000 שקל, או פנסיה שתהיה לי בפרישה של 15 או 20,000 שקלים, אם אני יודע לנהל נכון את הפנסיה. הרי בסופו של דבר קרן הפנסיה משקיעה את הכספים, אבל אני יכול לנהל אותה, ואם אני יודע לנהל אותה נכון, אני אוכל להשיג בפנסיה שלי פשוט יותר כספים. אני עושה רגע, כן, כן, מי ש... כן, אני חושף את האסטרטגיה הזו, בקורס ולאור תקציבית, לגבי תקציבית, האם המדינה או אנחנו יכולים לנהל, לא כל כך הבנתי, עוד שנייה אני אנסה עוד פעם לקרוא. הרעיון בעצם הוא להשיג לנו פנסיה וקרן השתלמות משודרגות וגבוהות בעשרות עד מאות אחוזים יותר. דבר נוסף שאני מדבר עליו זה לחשוב כמו מוסדי. תראו, אני מאוד מאוד אוהב ניתוח טכני, אני משתמש בניתוח טכני. יש לדעתי לניתוח טכני לפעמים חיסרון. והחיסרון שלו, בגדול שני חסרונות, אחד, ניתוח טכני אף פעם לא אומר לי אם השוק יקר או לא יקר. הוא יכול להגיד לי אם התחיל תיקון או לא התחיל תיקון, אבל אף פעם לא יגיד לי אם השוק יקר עכשיו או לא יקר עכשיו, או זול, ואני חושב שאם אני מצליח להשיג את המידע הפונדמנטלי הכלכלי הזה, אני יכול לשדרג את ההשקעות שלי מפה עד הודעה חדשה, אני יכול להחליט אם אני שם עכשיו הרבה מאוד כספים במניות, אם השוק הוא זול פונדמנטלית, כמו שבאפט וחבריו עושים, או אם אני מבין שהשוק הוא יקר מאוד פונדמנטלית, אז כן להתחיל לחפש את התיקון הקרוב כדי לצאת מקרן הפנסיה ומהשקעות ארוכות טווח, כלומר אני מאמין בשילוב של הטכני והפונדמנטלי. דבר נוסף שניתוח טכני שומר עלינו זה בסיכונים שהם יחסית סיכונים קטנים לעסקאות, כלומר סיכונים של בואו נגיד 1%, 2%, 3%, 4%, 5% לעסקה, ויעד הטייק פרופיט נגזר בהתאם. ולפעמים אנחנו פשוט נכנסים לאיזושהי מניה, ועשינו לה סיבוב יפה של מסחר, אנחנו אומרים לעצמנו, וואי, בוא נעים, היינו שם, נמצאים תקופה ארוכה, אבל באמת תקופה ארוכה, תקופה של חודשים או תקופה של שנים, זה משהו שהיה יכול לשנות לנו לגמרי את המציאות. אבל בשביל זה אנחנו צריכים איזשהו מודל של איך לנהל את הכסף בטווח ארוך. תראו, מה שאני עוד נוגע בו, שזה מאוד מאוד רלוונטי לחבר'ה צעירים או להורים שיש להם ילדים, למי שיש לו זמן, מספיק זמן לחסוך, אני מדבר איתכם על תקופה של סדר גודל של 20 שנים, 30 שנים, אני הולך, אני מדבר בקורס רחוק ה-72 והקשר שלו לתוכניות חיסכון. תראו, מה בעצם 500 שקלים בחודש יכולים לעשות לנו לאחר 30 שנים? בצורה שנתית של 4% לשנה, בסדר?
תשואה שנתית של 4% לשנה, אנחנו יכולים להשיג 350 אלף שקלים. בתשואה שנתית של 7% לשנה, אנחנו יכולים כבר להכפיל את הסכום כמעט ולקבל 606 אלף שקלים. כן? זה ממש סכום מכובד בחיסכון חודשי פשוט. תחשבו שאתם יכולים לעשות את זה לילדים, לצורך לימודים, לצורך דירה, או לנו, כדי שיהיה לנו פשוט כסף יותר בפרישה. בצורות גבוהות יותר של 10%, האם אפשר להשיג את זה? אני טוען שכן, ואני גם מראה בקורס איך אפשר לעשות את זה. אפשר גם להגיע למיליון שקלים, צבירה בסוף תקופה, וכמובן ככל שהצועה הולכת ועולה, אנחנו יכולים להגיע לצבירות שהן צבירות מאוד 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 גדולות. בעצם כל האפקט של הריבית בריבית עובד לטובתנו. ככל שאנחנו משאירים את הכסף לתקופה ארוכה יותר וחוסכים אותו באפיק הנכון, אנחנו נוכל לקבל הרבה יותר כסף בפרישה. שאלות שלכם בינתיים. בואו נראה, להשיג תשואה כמה שעוד, אם להשיג תשואה שכן, האם הם לא יודעים את המידע שאתה יודע. שאלה מצוינת, אם נגיד, אם לי יש מודל שאני מנהל איתו את הכספים של קרן הפנסיה, ואני יודע מתי לצאת ומתי להיכנס, והמודל שלי הוא ממש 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 לא מודל מושלם, כלומר אני לא אצא לכם בפיק ואני לא אכנס לכם בתחתית, אבל אני יודע לנהל נכון את קרן הפנסיה במעבר בין אפיקים, אז אם אני יודע לעשות כזה דבר, מה, קרן הפנסיה לא יודעת לעשות כזה דבר? הרי יושבים שם אנשים שהם קרוב לוודאי, או יותר חכמים מהאדם הממוצע בשוק, הם לא ידעו איך להתחיל לנהל לו את הכסף, ומתי לצאת לו מהקרן פנסיה ולעבור לו לרכיבים? התשובה היא כן, בוודאי שהם ידעו, אבל הם יהיו בבעיה. כי אם הם יצטרכו להרים טלפון לאחד מאיתנו, ולהגיד לו, תשמע חביבי, המצב בשוק ההון לא כל כך בסדר, בוא תעביר את הכספים מרכיב מנייתי לרכיב סוליד, או אפילו תהיה ברכיב מזומן עד כמה שניתן, מקמים למשל, או כמו פקמים, אז הם יצטרכו להרים את אותו טלפון לכל אחד ואחד מהעמיתים. עכשיו, אם הם יצטרכו להרים את הטלפון לכל אחד ואחד מהעמיתים, אז הם יצטרכו להעביר כספים של מיליארדי שקלים בבת אחת, מרכיב מנייתי לרכיב אג"ח. כלומר, הם בעצם אלה שיפילו את השוק. כי אם קרן פנסיה תתחיל עכשיו להתפרע ולהעביר כספים מרכיב מנייתי לרכיב אג"חי, הם אלה שיפילו את השוק. זה מעין תהיה נבואה שמגשימה את עצמה. ולכן, אני חושב שהיום יש יתרון למשקיע הבודד בניהול שלו, על פני גוף מוסדי, כן, כי גוף המוסדי כנראה לא יעשה את העבודה בשבילנו, ואנחנו צריכים לעשות את העבודה בשביל עצמנו. ואם אנחנו נגיד לאותו גוף מוסדי, אני רוצה לעבור מרכיב כזה לרכיב אחר, או לעבור בין קרנות פנסיה, ויש כמובן עוד מלא מלא דברים שאפשר לעשות, אנחנו פשוט אמרתי לכם, על קצה המזלג של דברים שאפשר לעשות, אז כן, אז אני אוכל להשיג בפנסיה סכומים הרבה הרבה יותר גדולים. כן, המכתב הזה זה מכתב שכתבה סטודנטית בקורס, מכתב שמאוד מאוד ריגש אותי, שאתה אני מדבר על הכבוד, ואנשים עובדים כל החיים ורוצים להגיע לזקנה בכבוד, אנשים מבוגרים שכל החיים עבדו ונתנו, מתביישים להיות במצב של צמצום, אנשים יצאו להפגנות, הפכו שולחנות, ואתה פשוט הכנת קורס שמלמד מה לעשות שזה לא יקרה. אתה רוצה להגיד, אל תהיו תמימים, זאת בושה להיות תמימים וחסרי אחריות. אם אתם לא מתביישים עכשיו להיות תמימים וחסרי אחריות, יצטרכו להתבייש אחר כך. אף אחד לא ידאג לכבוד שלכם. יש מה לעשות. צריך פשוט ללמוד ולעשות. הקורס שלך מלמד איך לצאת ממצב של בושה. עוני זה בושה, ולהגיע למצב של כבוד. ואתה באמת נותן את כל הכלים, רק צריך לקחת אותם. כל אדם שהכבוד שלו חשוב לו, וצריך לקחת, צריך לקחת אחריות. אם לא יודעים מה לעשות, צריך לבוא וללמוד. גם העתיד של הילדים זה משהו שדורש השקעה נבונה. וברגע שיש את הקורס הזה שלך, זה פשוט חוסר אחריות וטיפשות. לא לבוא ללמוד, זה מכתב שמאוד רגש אותי. תראו, איפה מתחילים? איפה מתחילים? יש פה גיליון, אקסל, שמי שירצה אני יכול לשלוח לכם אותו, אתם יכולים גם לעשות אחד כזה בעצמכם, אבל בכיף. שאיתו צריך להתחיל, צריך לקחת את הדוח של הקרן פנסיה, וכמובן אני קודם מדבר על פנסיה, אבל זה המון המון חסכונות ארוכי טווח, זה השתלמות וזה גמל, וזה בכלל מניות ותעודות סל וקרנות נאמנות, אנחנו פשוט עכשיו פה במשבר הפנסיה, ויכול פה לקחת את הנתונים ולשים אותם, לרכז לעצמו את הנתונים, איזה דמי ניהול הוא משלם, מה הדמי ניהול מהצבירה, איך יוצרים קשר עם סוכן הפנסיה, מה החיסכון הצבור עכשיו שיש, באיזה מסלול הוא נמצא. זה מבחינתי כרטיס שחשוב שיהיה לכל אחד מאיתנו.
למה? כי אנחנו צריכים, אם אנחנו דואגים ל-1,000 עד 3,000 דולר בחשבון מסחר, אנחנו חייבים את זה איתנו, איזשהו כרטיס קטן כזה בארנק של לדעת מה מצבנו הפיננסי בכל רגע. כמה כסף יש לי, כמה אני אמור לקבל בפנסיה, ממש עכשיו, יכולים לעשות לי את החישוב, אם עכשיו אני מפסיק לעבוד, אני אקבל ככה וככה שקלים בפנסיה. אם אני ממשיך לעבוד, אז הפרישה במקום יהיה לי 5,000 שקל, ואני עד עכשיו הייתי בטוח שיהיה לי 8,000 שקלים. אז בכיף מי שירצה לקבל את הגיליון הזה, אני כבר אסביר לכם איך הוא יכול לקבל את זה. האם יש גיל מקסימלי שבו כדאי ללמוד את הקורס? שאלה מצוינת. תראו, מי שכבר יצא לגמלאות, יש לי סטודנטים שכבר יצאו לגמלאות, ואז הם באים לקורס ואומרים לי, תשמע, קודם כל עם כל הפנסיה וכל מה שאתה מדבר, אז אני יכול לעשות את זה עכשיו לילדים שלי ולשדרג אותם. אז זה נחמד מאוד, אבל בדרך כלל חבר'ה שיצאו כבר לגמלאות והם מגיעים לקורס, תופסים לעצמם את הנקודות הבאות, שהנקודה הראשונה זה קרן השתלמות. קרן השתלמות זה חיסכון שאנחנו, חיסכון שהוא פטור ממס רווחי הון, שדרך אגב כדאי לנסות וכדאי לא למשוך אותו, אלא להשאיר אותו כחיסכון נוסף אולי לפנסיה שתהיה לנו, או כחיסכון ארוך טווח. אז כן, אז אותו מודל גם עובד על קרנות השתלמות, ואנחנו גם מדברים איך אנחנו יכולים לשדר את הקרן השתלמות. והחבר'ה המבוגרים יותר גם מקבלים מידע של איך לבחור קרנות נאמנות בצורה נכונה, וניתוח פונדמנטלי, ניתוח פונדמנטלי, כל הכבוד שהיה ניתוח פונדמנטלי במכללה, אין כרגע איזשהו קורס שמדבר על זה, ופה זה בעצם הצעד הראשון כדי להבין ניתוח פונדמנטלי ולהבין איך אפשר לעשות השקעות ארוכות טווח בצורה נכונה. מה שבטוח זה שהקורס שלך ישמור מדימנציה ענק, בהחלט. אוקיי, חלק אומרים לי שהם לא שומעים, אני מקווה שעכשיו זה יסתדר. מי שמכם מעוניין לקבל פרטים נוספים וקבלת הטבה, אתם יכולים עכשיו, דרך אגב זה כבר לא יהיה תקף מעוד 24 שעות, אבל אתם יכולים לשלוח את השם שלכם, ותרשמו גם בבקשה קוד הטבה של אל, של ליאור 101, למספר 050-889-0799. שם אתם גם תוכלו לקבל לאחר מכן את הגיליון של הפאורפוינט, סליחה, את הגיליון של האקסל. עוד איזשהו סקר אחד קטן ברשותכם, כדי שככה נדע עם מי דיברנו. תסתכלו בבקשה על המסך, והאם אתם יכולים בבקשה לרשום מהו גילך. אוקיי, אני סוגר את זה בעוד 5, 4, 3, 2, 1, סגרתי. אני רוצה להראות לכם את התוצאות שהיו. 13% בין גיל 18 ל-25, הרוב 38% בין 25 ל-40, זה גיל מצוין להשפיע על העתיד הפיננסי בצורה ניכרת. כלומר, זה הגיל שבו אפשר לעשות את השינויים הגדולים והמהותיים. דרך אגב, הגיל שאפשר לעשות את השינויים הגדולים והמהותיים ביותר זה בין 18 ל-25, אבל אתם יודעים, עד שהחבר'ה הצעירים צעירים, אלה שנמצאים פה, כל הכבוד, אני מברך אתכם, כי אתם יכולים באמת לעשות את השינוי הגדול ביותר. מגיל 55 ל-67 מבחינת פנסיה אפשר לעשות את השינויים של לדעת למשל מתי לצאת משוק הון ולעבור לרכיבים סולידיים, ואיך לנהל את הקרן השתלמות בצורה נכונה וניתוח פונדמנטלי. אפשר גם כמובן לשדרג את הפנסיה וכמה צעדים יפים, אבל זה לא יהיה מאות אלפי שקלים שראיתם למשל בחיסכון בין בין ניהול ודברים כאלה ואחרים. כלומר, אם היום אדם צעיר, שאני אומר אדם צעיר בסדר גודל של בין 18 ל-40, אני יכול להגיד, כמובן הנחה, לא הבטחה, שהוא יוכל להגיע לפנסיה ולחיסכון ארוך טווח עם פי 2 או פי 3 ממה שהוא היה מגיע בלי הידע. כלומר, אם בלי הידע הייתי מגיע לפנסיה של 5,000 או 6,000 שקלים, ואם הידע אני יוכל להגיע לפי 3 מזה, שאלה בערך המספרים, אז ככל שאני יותר קרוב לפנסיה אני אוכל פחות להשפיע, אבל כן, גם להגיע לפנסיה עם עשרות אחוזים יותר, ועם קצבה חודשית שגבוהה במאות ואולי 1,000 או 1,500 שקלים בחודש, אני חושב שזה משהו שהוא ראוי לחלוטין. עוד שאלה נוספת ברשותכם, במקום
עבודה שלי, האם אני שכיר, עצמאי או כרגע בין עבודות. אוקיי, אני סוגר את זה בעוד 3, 2, 1, אני סוגר ואני רוצה להראות לכם את התוצאה. אז אוקיי, 71% ממי שהקשיב היום לשיעור המיוחד הזה הוא שכיר, ושכירים מאוד מאוד קל לעשות שינויים מרחיקי לכת וחסכונות ארוכי טווח, בצורה מאוד מאוד פשוטה, אני מדבר על איך לעשות את זה, ובאמת איך להגדיל את החסכונות ארוכי טווח שלנו. עצמאים, חברים, אתם צריכים איזשהו שיעור נוסף רק לכם. עצמאים בדרך כלל נוטים לא להפריש מספיק כספים לחסכונות ארוכי טווח, ולפעמים מוצאים את עצמם פתאום בשנים מאוחרות בלי חסכונות. יש פתרונות מצוינים היום לעצמאים, שם לאו דווקא פנסיה, אלא כל מיני תוכניות חיסכון אישיות שהכסף יכול ממש להיות מושקע בשוק הון, בבתי השקעות, ואפשר לנהל אותו. תוכניות חדשות יחסית שהן מאוד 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 טובות ומאוד מומלצות. אז יש גם פתרונות היום לעצמאים. לעצמאים גם יש להם את הקרן השתלמות, והם יכולים לעשות איתה המון המון דברים. בכל מקרה, הרצוי הוא להשאיר את הקרן השתלמות לקראת הפרישה. אני בודק רגע אם יש שאלות נוספות. ענק, יש פה איזה מישהו שכותב שאין כמו נדלן, התשובה היא כן ולא, כלומר יש כמו נדלן, אבל שמע, נדלן, בוא נגיד כזה דבר, נדלן זה חכם לחלוטין, כל מי שעשה קורס במכללה של נדלן או שמתעסק בנדלן זה פיצוץ, למה פיצוץ? כי הוא קנה נכס והוא מזכיר אותו, אז כן, אז יהיה לו עוד 3,000, 4,000 שקל בפנסיה, ואני אומר מצוין ושפו ולך בוא לעשות קורסים של נדלן, אבל למה לא? גם ללמוד את התחום הזה, למה גם לא להשיג עוד 3,000 ו-4,000 ו-5,000 שקל בקרן הפנסיה, וגם בנדלן, ואז בכלל מצבנו יהיה הרבה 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 יותר טוב שיש. עוד שאלה, האם יש אפשרות להגדיל את סכום ההפקדה בקרן ההשתלמות? קרן ההשתלמות זה הטבה של, של, של המעביד, אז אפשר, תלוי מה ההפרשות שלך ושל המעביד, ההפרשות המקסימליות זה סדר גודל של 7.5% של המעביד, 2.5% של שכיר, אם זה לא המצב שלך אז כן, אז אפשר להגדיל את ההפרשות. עוד פעם את המספר, טלפון, ואיך יודעים ששוברים לקרן הנכונה, מספר הטלפון, עברתי את זה? הנה, מספר הטלפון למי שרוצה פרטים נוספים, מצגת ולקבל איזושהי הטבה להרשמה לקורס במספר הזה. שאלות נוספות שלכם הם, בואו נראה, שם הקורס הוא ניהול פיננסי, זה מייאש אולי כל המספרים האלה, אליס, אבל זה מספרים שאנחנו צריכים להכיר אותם ולהתמודד אותם, ובראייתי עדיף עכשיו לחטוף את השוק מאשר לחטוף אותו אחר כך. אוקיי, אז הבנתי, אני רואה את התוצאות של הסקר, ואז תוכלו לראות את המספר טלפון, בסדר גמור. הנה, הורדתי את התוצאות של הסקר, עוד שנייה אתם תוכלו לראות, זה המספר טלפון, מי שרוצה, יכול לשלוח את השם שלו בקוד הטבה ל-050-889-0799. אני מאוד מאוד מודה לכם, מקווה שהשיעור המיוחד הזה היה אפקטיבי בשבילנו ובשבילכם, וערב טוב, שבוע טוב, להתראות.